הייתי יודע לפני 3 שנים שאני אהיה בדוביי ונקליט פה שירים. הייתי אומר לכם אתם משוגעים, אבל תראו מה זה החיים. הגענו לכאן 4 מפגרים עם קלידים ופסנתר וחצי גיטרה, מקווים שלא יצא לנו שיר השיר חרה. קומה 58 ואני בן 28 נספסתי שנה, נו מה נשתנה? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות שבכל הימים עשינו שטויות וכל השנים וכל השמועות? אז מה נשתנה? כלום לא השתנה. ואמרו איך תמצא את הנשמה בחולות, וואלה גם אני שאלתי את עצמי מי אני? כולם שואלים. אתמול התקשר איזה ראפר מוכר, ביקש שאסגור לו פגישה עם הרב, מוזר, אבל תראו מה זה החיים. אז בואו נדבר ונחסוך את הביקורת. אמרו לי שלא, אבל קראנו לילד בשמו. השיר אולי לא להיט, אבל עדיין עושה לי צמרמורת, ואני בכלל במה לי תולה לי. לקומה 58